היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי. ככה אני נראית על הבוקר, ייי. מאוד מרתק. אל תדאגו, אנחנו נעשה גלו-אפ. בואו נעשה את הטרנזישן המוכר והידוע. טאדאם! אז היום הלכתי על הלוק הארטיק מסטיק. צבעוני אבל עדין, אני ממש אוהבת את זה. אז החולצה והמכנסיים זה מהקולקציה של טרמינל איקס עם נועה קלה. הם הביאו לנו לבחור כמה, בגלל שהופענו בפרסומת שהייתה. אם לא ראיתם, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. הראיתי לכם את זה כבר באינסטגרם ובטיק טוק שלי. מכנסיים בדיוק כמו אלה, רק בלבן. ג'קט בלבן. אם אתם זוכרים בצילומים, לבשתי בצבע בז' כזה. ואותה חולצה רק בשחור. הגרביים מאדידס. והנעליים מפילה, עשיתי פה מלחמה. פילה עם אדידס. עוד שנייה ניקיטה יוצא לעבודה, ועוד שנייה אני יוצאת מהבית. איך אני אוהבת כל פעם שאני יוצאת מהבית, אני מרגישה כאילו זה חגיגה. רוב הלילה, כל מה שחשבתי, זה שאני צריכה לקחת את הכרטיס זיכרון שלי, של המצלמה, ולשים אותו בתיק. אז אמרתי, אוקיי, סבבה. קמתי בבוקר, הלכתי, ואני כזה, איפה הכרטיס זיכרון? שמתי אותו על השולחן, בתוך הקופסה הקטנה, איפה הכרטיס זיכרון? אני כולי בלחץ, אני אומרת, טוב, נחפש, אולי נפל על הרצפה, אולי בין הדברים ששמתי על השולחן. מתחילה להפוך את כל הבית, אז אני מתחילה להפוך את התיק שלי, וניקיטה מתחיל לעזור לי לחפש. אמרתי, אולי בטעות לקחת, השתמשת, איפה לא חיפשנו. בקיצור, אני אומרת, אין, ניקיטה. כואבת לי היד. אני חושבת שמישהו פרץ באמצע הלילה. הגעתי לרמה שאני חושבת... לקחתי זיכרון. כן, כאילו אמרתי, יכול להיות שהוא לא רצה כסף, הוא לא רצה שום דבר אחר, ויכול להיות שהוא לקח רק כרטיס זיכרון. אבל אמרתי, אין, ניקיטה, הדלת נעולה, בדקתי נעול. אמרתי, אין, זה לא הגיוני, כאילו. אני זוכרת בפירוש שהכרטיס היה שם. אולי אני סערורית כמו שהייתי כשהייתי ילדה קטנה. אולי בגלל זה שחלמתי על הכרטיס בלילה, חלמתי שאני מכניסה אותו לתיק, אולי בטעות הייתי סערורית באמצע הלילה? ואז, מה אני מגלה? לא הייתי סערורית, ולא היה פורץ מן הסתם. אני סתם נכנסתי לסרטים. אני פותחת את מחברת to do list שלי ומגלה שהכרטיס היה שם כל הזמן. איך לא שמתי לב לזה כשסגרתי את המחברת אתמול? מיכל המעופפת. אז חברים, הנה הכרטיס האבוד שלנו. עכשיו, למה כל כך התבאסתי? כי צילמתי על הכרטיס הזה, יש עליו קבצים של סרטונים. זה כרטיס ממש חדש שניקיטה קנה לי לא מזמן, לכבוד הנובי גוד. הנה, זה היה ממש כאן. להתראות לניקיטה שאני לא הולכת לראות אותו כמה ימים. ביי ביי. אוהב אותך. ניפגש בעוד 100 שנה. אני עכשיו מכינה לי כריך חביתה לדרך. וואלה, אמא שלי תהיה גאה בי, לא קונה אוכל בדרך, מכינה, חוסכת כסף כמו שצריך. אז אני עוד מעט הולכת לצאת לפתח תקווה. הייתה לי עבודה אחת, להכין חביתה. הפכתי את זה כמו לא יודעת מה. יש לי היום תור להלבנת שיניים. לפני שקבעתי תור, ממש בדקתי לראות שהמקום שאני עושה בו הוא מקום טוב, שיש עליו המלצות. יואו, איזה כריך מגרה עשיתי לי. בא לי לאכול אותו עכשיו. אז כמו שאתם יודעים, אני מצטלמת מלא בתמונות. עם חיוך בדרך כלל, כאילו ממש שרואים את השיניים. אני פשוט יותר אוהבת תמונות שלי כזה ככה. אין לי צבע שיניים כזה לבן, כמו ששמתם לב. למרות שבמצלמה מן הסתם זה יותר מבליט את הצבעים, אז הכל נראה לכם יותר צבעוני. מאז ומתמיד אני מקבלת מלא תגובות של איזה שיניים צהובות יש לך, תצחצחי שיניים. חברים, אני מצחצחת שיניים, זה ממש לא קשור לזה. זה גם קשור לגנים, גם קשור לדברים שאני אוכלת, ובאמת שאני מנסה לטפל בהן, ואני לא מצליחה להגיע לצבע הלבן שאני רוצה. ככה זה נראה לפני. לא, אני לא הולכת להלבין את השיניים בגלל התגובות הרעות, אני הרבה זמן כבר רוצה לעשות את זה. זה יחזיק לי לשנה וחצי, ואז צריך לחדש. זה גם תלוי איך אני מתייחסת אליהן, מה אני אוכלת תוך כדי. ואני לגמרי מאמינה שאם יש משהו שאתה רוצה לשנות בעצמך, אז למה לא? Why not? אם זה משהו שמפריע לי, אז אני אעשה את זה. זמן ללכת. איזה כיף זה לנשום אוויר. וואו, איזה חום. Thank you.
אני הולכת למרפאה שקוראים לה סינדי ווייט, וראיתי שזה הלבנה אקולוגית, ככה שזה לא פוגע בכלל בשיניים. היא גם מופחתת רגישות ב-99%. זה הולך להיות ממה שהבנתי שעה כזה של טיפול. אגב, היום אני הולכת לפגוש את אחד האנשים שאני הכי אוהבת בעולם. תנסו לנחש בתגובות מי זה. בואו נראה אם טענו נכון. בוא נגיד שזה הנפש התאומה שלי. טוב, נראה לי שהגעתי ליד. נראה לי זה כאן. הגעתי למרפאה. יש לך קטגוריות. קטגוריה A, לא מעשנים, לא שותים קפה. קטגוריה B, מעשנים קצת שותים קפה. קטגוריה C, מכורים לקפה, מכורים לעישון. אז אני לא מעשנת ולא שותה. אני כן שותה קפה. כל יום. בקטנה. אז בסדר, את יודעת, קודי הצבע שלך עכשיו ב-2. מאשרת? כן. כמה שאפשר גדול. לסגור ליד ליד, בבקשה. עכשיו אני אשם לך חומר כחול, שהוא פותח את הפריזמה של השיניים, הדלתות של השיניים. פותח אותם כדי לאפשר לחומר הלבנה לחדור ולהלבין. כל הזמן לסגור. נשארת עם החומר הזה 12 דקות. כל הזמן, תבלעי את הרוק שלה. אוקיי. אוקיי, אחרות. כמה היא נראית? אוי גאי, כזה קרינג'י. זה נראה כזה שימר שלו. כזה שימר שזה לא כזה בכלל. ככה זה נראה לשדדים. העוד אמרתי, אך מיידי, כמו שאתם רואים. אני צריכה להסתובב ככה בחוץ. כאילו אתה חושב שאני מה זה מגרה? לא, לא, בסדר. זה עוד מגנים לי. עכשיו, אני אפסיק להיות קרינג'ית. אני לא יודעת איפה. אז אין לי בעיה לעשות פדיחות. הדד אלף, גם תפילה אין לי. הדד, הייתי זיקאי חלום. אני חושבת שלא הבנתם כלום ממה שאמרתי. אני נראית ככה כמו טייס. ביקשתי שישימו לי אריאנה גרנדה ושארו לי קצת שימו לי כאו עשית הלכת העונת הגל אומייגאד! אמא! יואו! וואנה זה לבן רצח קפץ 8 גוונים אני בהלם! אני ממש לא חשבתי שזה יהיה ככה. באמת? כן, כאילו חשבתי יהיה לבן, אבל לא כאילו לבן ממש. אני עכשיו כאילו רוצה לחייך כל הזמן. כמו בסרטים שזה כזה נוצץ להם. טין! אומייגאד! אחרי מיליון שנה את מי אני רואה? תראו מי זה! נו, ניחשתם שזה אלרום? אומייגאד, אני יכולה לבעוט בזה שעות. זה ממש לבן. אני לפני כן לא ממש רציתי להראות לכם איך השיניים שלי היום נראות, כי אתם יודעים, הרגשתי פחות בביטחון איתן. מושלמות בכל מצב. זה תודה, איך הוא מרים. אז עכשיו אני אדבר איתכם ככה כל הזמן. היי! סתם, תודה רבה לסינדי שהזמינו אותי לעשות את הטיפול. אני כל הזמן עושה ככה. אז הטיפול עצמו לא היה כואב, אבל בסוף שמסיימים את הטיפול, אז יש רגישויות כאלה קטנות שמדי פעם מרגישים סוג של עקצוץ קטן כזה. אז גם עכשיו נגיד אני מרגישה לפעמים כזה כל כמה שניות עקצוץ. זה עובר אחרי יום. אל תשכחו לחייך. וואי, זה ממש מתאים לי למשפט הקבוע שלי. אבל תחייכו, לא משנה איזה שיניים יש לכם. נכון. חיוך שלכם מקסים. לא משנה מה הצבע. תמיד תהיה מחוייך מתדלקים צ'ק אנחנו צריכים לעשות תמונות חמודות כזה שאנחנו מתדלקים יואו, כמו בחול אלרו מכין לי ארוחת צהריים ואני שף אסף גרנית משקשק מיכל אנסקי משקשקת ככה, מיכל אנסקי עכשיו סתם, הוא גרוע, סתם לא, האמת שהוא מבשל ממש טוב ושהוא לא יהרוג אותי כי אני בבית שלו שמתי לך רעל ידעתי וואי, הריחות מה זה טובים
אין, אם הלוואי יכולתם להריח ביוטיוב, לא מבין למה 2021 עדיין אין אופציה להעביר את הריחות. למה אתה לא ערוץ אוכל? אור בן אוליאל צריך לעשות איתך שטאפים. כי מה אני עושה? אני עושה פריקינג פתיתים. מה מיוחד בזה? אתה יודע להכין כל דבר. אתמול ישבתי וחשבתי והגעתי למסקנה שאני כל יכול. מהמם, אהבתי. אני פשוט מפחד מהעוצמה שלי, ואני באמת אומר לך. כן, אני... אני מפחד מעצמי, כאילו. סבבה, העיקר. כי אני יודע שאין לי גבולות, כאילו. אני יודע למה אני מסוגל. כן, העיקר אתה מרים מעצמך. יחדי תרימי! אז יש לנו פה דג ששחה בלימון. במשך זה, כי אז זה מוציא את הטעם, נכון? נגיד אתם הולכים בשוק ויש לכם מלא ריחות כאלה של דגים, אז אתם בעצם שמים את הדג בלימון, משרים אותו, ואז אין יותר את הריח הזה בדג. ואז שוטפים את הדג, שמן זית, זה מתכון סודי אגב, אז כאילו תתלהבו שאתם רואים את זה. כן. אל תפיצו. בדיוק. תשאירו בינינו. רק מי שצפה בוולוג יודע. שום קטוש שכתשתי מראש. אני רק קצת מגיל, אבל כן, הכינותי מראש את השום. סורי שזה מגיל, אבל זה לא. אני שותפתי ידיים ואני לא מגיל, אז כאילו, כן. ותראו איזה שר יפה יש לו, אני יכולה להביא? יו, זה נעים! הלוואי והיא לא משקרת. מה? אני לא! אמן, אמן שהיא לא נחמדה מדי, אמן. הוא שילם לי לפני הסרטון. נשמע, לפעמים מיכל יכולה להיות נחמדה מדי, אני מפחד שהיא נחמדה מדי עכשיו. אני משקרת, סתם לא משקרת. קווין! עכשיו אנחנו לוקחים רטבים. זה צ'ילי סודני, כאילו ממש חריף. אני אמות! טוב, ראיתי אותך ברמן החריף. מזל שאני לא אוכלת את הדג, כי אני הייתי מתה, והוא היה כזה. אני לוקח כף מזה, שמים קצת מים, נהיה לכם שיקוי. וואו, נראה כמו קי. זה הרוטב לדג בעצם. אתם לוקחים אחוות פסים, ולא שמים פסים על אף אחד. מי מבשל רוב הזמן, אתה או אמא? וואי, כשהייתי קטן אז אמא בישלה רוב הזמן? מאז שגדלתי, כאילו פתאום נהיה לי ממש כיף לבשל בעצמי ולהכין בעצמי, אני הרבה יותר נהנה מהאוכל. וואי, לגמרי. אין כמו אוכל של אמא. נכון. כאילו, כולם יודעים את זה. כאילו, לא יודע, יש משהו אחר, כשאתה מגיע לגיל הזה, פתאום אתה מבשל לעצמך, אז... כן, מי כמוני יכולה להעיד, נכון. כן, ואמא שלי לפעמים באה אליי לחדר, אומרת, הפתיתים מוכנים, צ'ק! קיצור, אז אמא שלי לפעמים באה אליי לחדר, אומרת לי, אברום, להכין לך משהו, ואני אומר לה, לא, כאילו... אני אכין. כן, ואמא זה נעלבת. הללויה. אש. בלבי בוערת אש. אתם לוקחים את זה ומורחים על הדג. נראה מאוד מפתה, אני יודע. מי מבשל יותר טוב? אתה או אמא? אוי, לא. כמו לשאול את מי את יותר אוהבת. קיבלתי ממנה את הבישול, אני מניח, בגנים, אז אנחנו מבשלים אותו דבר. אוקיי. רק נראה לי אני פשוט יותר יצירתי, כי אני פחות מקובל על המתכונים, ואני יותר גמיש. יואו, זה נראה אש. תקח את זה. סתם לא, לא? לא, מה אתה עושה? את השף מגיש לי את הארוחה. מבשלים עם אלרום, עד כאן הפינה שלנו להיום. ביי. אז אלרום אמר לי שהוא חייב קרמים. יו, איזה יפה סיכות, תראי להם. שמתי סיכות. יו, רגע, אומייגאד, זה מהמם. הבאתי לך מלא מוצרי פנים. אומייגאד. וואי, זה מה שתמיד רציתי, תודה. בכיף. והגיעו שתי בנות שאני סופר מתרגשת להראות לכם. ליאלו. אוו, גרל! איזה לוק, אני מתה על הלוקים שלה. די, אני מסמיקה, את רואה את זה? זה סומק. אני כאילו הולך לפגישה עם חברים, אני לובש פיג'אמה. בייבי בוי, בוא נדרג את הלוק של אלרום. יאללה. קודם כל אהבתי את הצבע במכנס. 10 מתוך 10 על המכנס. אהבתי את הווייב שזה כזה בננות וזה... אם אתם לא מכירים את ליאל, אתם חייבים לעקוב אחריה בטיק טוק, יש לה טיק טוקים נדירים, זה יעלה לכם את הביטחון העצמי. ויש לנו כאן מישהי שהתחתנה. מברוק עליה, מברוק, מברוק עליה. סוף סוף, כן. וואי, את זוכרת, יש לנו ולוג מלפני שטסתי והכרתי אותו? נכון, אני זוכרת. ועשינו את המוקבנג סושי, אם אתם זוכרים, עם רותם. ועכשיו היא, זהו, היא כבר התחתנה והיא טסה ליפן. כן, אני מחכה לוויזה שלי ואני אטוס ממש בקרוב ליפן. יואו. אז אני ואלרום עכשיו נעשה מסיבת פיג'מות! שם לי מזרון, והוא ישן על המיטה שלו, ומחר אני הולכת ליוליה, ואני אצלה כמה ימים, גם אתה בא איתנו.
כן. ייי. אני יכול להקריא את הדבר הטוב היום? כן. אלעד אהרוני. הדבר הטוב שקרה לי זה שדוד שלי מתחתן. מזל טוב! Yeah. אם נהניתם מהוולוג, אז תרשמו לערוצים שלנו. כן. הקישור שלו בתיבת מידע למטה. יש. Yes. ותפעילו את הפעמון, תפרגנו בלייק. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו למטה בננות, כמו הבגד ים שאני לובש. אני לובש בגד ים בבית, זה מוזר. למה לא? כן. You go girl, you או go. יותר נכון בוי. יש. Yes. אוהבים אתכם. ואל תשכחו לחייך. ביי.